שלום וברוכים הבאים ליהודי ודמוקרטי, שני אור ט"ו באב, היום ערב ט"ו באב, מחר ט"ו באב, חג אהבה. הכנת משהו? לא לי, לאשתך או משהו. קנית? דאגת? פרחים? משהו? נשארו עוד כמה שעות, אבל אני מאמין שזה יקרה, כי אחרת לא אוכל להיכנס הביתה. אגב, שמת לב שהשבוע אתה כבר לא שואל על הדריכות ועל המוכנות ועל כל הדבר הזה? זה לא נעלם, אנחנו באותו מצב מלפני שבוע ולפני שבועיים. נכון, אבל איכשהו המתח, אי אפשר להחזיק אותנו במתח יותר מדי זמן, ואיכשהו זה קצת נמרח, קצת נהיה מסטיק כזה, ולכן זה יכול להיות. אבל זה קצת בעייתי, לא? כן, יכול להיות שזה קצת בעייתי, אני לא יודע, אני מקווה שלא יהיה כלום, מה אני אגיד לך? ושנציין את יום האהבה בשקט יחסי, לפחות זה. טוב. וממש בעניין הזה יצא סקר חדש לקראת ט"ו באב, שבודק כמה מבין האזרחים הוא בעד נישואים אזרחיים. כמעט 100% ממצביעי המפלגות של מרץ עבודה וכולי בעד, וגם מכל הקשת של המפה הפוליטית, אנשים בעד שיהיה בארץ נישואים אזרחיים. לא, בוא נדבר רגע, אתה מדבר על מצביעי מפלגת עבודה ומרץ, ומה לגבי השאר, מה המספרים? אני אומר, כמעט 100% מהמצביעים של מרץ עבודה ומרץ. אני רואה עבודה ומרץ. כן, לא, וגם כל הקשת, גם ליכוד וזה, בסך הכל, בסך הכל. הליכוד? כן, בסך הכל, כמעט 40%. בסך הכל, רוב המדינה רוצה שיהיו מוכרים נישואים אזרחיים במדינה. ואני חושב שבעניין של נישואים, זה אחד הדברים המובהקים שמיעוט חרדי השתלט על מוסד הנישואים, ורק הוא מחליט מי רשאי להתחתן ומי מוכר בארץ כנשוי, ומי לא. וגם זה הגיע הזמן, אתה יודע, אולי לא עכשיו, אולי לא בדחיפות, אבל כן, הגיע הזמן גם את המונופול הזה של החרדים על מוסד הנישואים לבטל. אוקיי, אז יש פה קודם כל בשורה משמחת ובשורה עצובה. בשורה המשמחת היא שהקבוצה הזאת של מצביעים מפלגות העבודה ומרץ, זו קבוצה שנכחדת מכל מיני טעמים. אבל הבשורה העצובה בעניין הזה, זה באמת שיש אנשים בישראל שרוצים לבטל את העוגן האחרון, את הדבר האחרון ששומר על המסגרת היהודית של המדינה. עכשיו, אתה נקטת במונח השתלטו, אז לא. החרדים לא השתלטו על הנושא הזה, אלא דווקא... רובנו ליברליים. אלא דווקא מדינת ישראל, ראשי, מנהיגי מדינת ישראל בשנות קום המדינה, שהבינו את הצורך ואת החשיבות של לשמור על כמה אלמנטים רגישים וחשובים באופי היהודי של המדינה, נתנו את הסמכות של העניין הזה לרבנות הראשית. אבל עכשיו אנחנו ב-2024, ואנחנו כבר אנשים הרבה יותר פתוחים, אנחנו זה, וכל הקטע של זריקת נעליים אחד על השני, ואת מגורשת, וכל הדבר הזה לא מעניין אותנו. עכשיו, עזוב מרץ ועבודה. נכון שמרץ ועבודה זה מפלגת שמאל, אבל השסע של השמאל וימין, יכול להיות שהוא קצת יותר ישן, ובמובן הזה, בואו נדבר על ליברלים ושמרנים. רוב המדינה, רוב גדול של המדינה, הם ליברלים. גם מצביעי ליכוד הם ליברלים. גם מצביעי ליברמן הם ליברלים. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על הקשת של המפה הפוליטית, רובנו ליברלים. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שהמדינה תכיר בנישואים אזרחיים. בכלל, מה הקשר בין חרדיות וחרדים ומפלגות חרדיות לבין הנישואים, לבין זה שאני רוצה להתחתן עם בחירת או בחיר ליבי? מה הקשר? עניתי לך, והתשובה היא... שבן גוריון רוצה? אתה מדקלם סיסמאות שהם לא... אתה יודע, זה יפה להגיד, ליברלים, אנחנו חופשיים, נותנים, אבל לא. בשביל לשמור על המדינה הזאת כמדינה יהודית, בשביל לשמור על המסגרת הזאת, בשביל לשמור על האפשרות הזאת שאנשים יוכלו להתחתן אחד עם השנייה בצורה כזאת שהם יודעים שבן הזוג שלהם הוא יהודי והוא לא ממזר ואין בו כל מיני בעיות כאלה ואחרות, אז חייבים שתהיה מסגרת מסוימת נוקשה וחזקה שתשמור על הדבר הזה. ואם אנחנו מחליטים לפתוח הכל, אם אנחנו מחליטים לפתוח הכל, אז מחר אין שום משמעות לכך שאדם קורא לעצמו יהודי. כל אחד יכול להיות יהודי. אדם שרואה בעצמו יהודי יהיה יהודי. ומבחינתך אין בעיה, כי אין לך שום משמעות לעניין היהודי. אתה לא רואה בזה שום ערך, אתה לא רואה בזה שום דבר, אתה רואה בזה איזה משהו שאין לו, כל אחד יכול להפוך להיות יהודי איך שבא לו וכמה שבא לו. אבל לא, זה לא עובד ככה. להיות יהודי זה דבר רציני, זה דבר משמעותי.
משמעותי, ולפתוח את הנושא הזה, ולתת לכל מי שרוצה להתחתן עם אחד עם השנייה, ולקרוא לעצמו יהודי, ויאללה, כוכבית גיור. אוי ואבוי, אלוהים שישמור שכל אחד יתחתן עם מישהו רוצה, שאלוהים ישמור. לא, לא, לא בקטע הזה, במובן הזה... מה נעשה עם הדבר הזה, שאנשים פשוט יאהבו אחד את השני, אלוהים שישמור. אוקיי, אתה לוקח את זה למקומות דמגוגיים. לא, זה מה שאתה אומר. אני לא מדבר על זה שבן אדם ירצה להתחתן עם מישהו רוצה, אני לא נכנס לאדם לחיים האישיים שלו, אבל בן אדם שרוצה הכרה של המדינה, הכרה של הממלכה בכך שהוא יהודי. בקיצור, אתה בעד שזה... אז יש כמה קריטריונים. שמיעוט ימשיך לשלוט לא, זה, על הרוב. זה לא הרוב, עניין של מיעוט, לא זה ממש לא. הרוב לא רוצה את זה, ואתה מחזיק את זה. קודם כל, זה לא נכון, אתה משקר. אתה אומר שהרוב לא רוצה. רוב מדינת ישראל... לא, הנה, אבל זה... ואגב, לאור... בשביל מה הבאנו את הסקר? אז רוב לא, מדינת ישראל... אנחנו דיברנו על 100% מצביעי מפלגות עבודה מרץ, אני לא רואה פה את הנתונים לגבי השאר. אני לא מאמין ש-40% ממפלגי מצביעי הליכוד אבל... רוצים את העניין הזה, אבל בכל אופן, מה שברור שהמגמה בישראל, דווקא אם אנחנו מדברים על מגמות, כן. גם המגמה הדמוגרפית וגם המגמה בכלל של אנשים, כן. זה הרבה יותר חיבור למסורת, הרבה יותר הבנה בצורך היהודי של המדינה, בזהות היהודית של המדינה. יכול להיות שלא מבחינת... ואתה רוצה שמה... להפוך את זה לדבר שאין לו שום ערך ושום בסיס. גוריון, כל אחד רואה בעצמו יהודי. הוא כל עשה הרבה אחד... דברים מדהימים, וזה אנחנו יודעים, כן. אבל בן גוריון חטא גם בחטא של הגיוס, שאותו אנחנו גוררים עד ימינו. אנו, אני רוצה להראות לך, הרי השבוע היה שוב נגלה של גיוסי חרדים. מספר חרדים כן באו להתגייס, מספר חרדים מאוד מצומצם כן באו להתגייס, וחרדים קיצוניים הפגינו מחוץ לבסיס, לבסיס שלא להתגייס, הם תקפו את המתגייסים כמובן. אחר כך, הנה, נמות ולא נתגייס, הקריאות הידועות, היה שם גם נאצים, אושוויץ, גם כן הצטרף לעניין. זה שהם חרדים מפגינים נגד חרדים שמתגייסים, זה החדש, זה לא היה שבוע שעבר, אנחנו בתהליך. זה היה. כנראה שיותר, אוקיי, בסדר? לא, היה באותה מידה, באותה מידה, אבל כן, שוב אנחנו רואים כאן, במקרה הזה לפחות, לפחות בשלב הזה ההפגנות האלה מתקיימות על ידי מה שאתה לא אוהב לשמוע ואתה לא מסוגל, פלג מאוד קיצוני שתמיד מפגין, אגב, אותו פלג שלא מעוניין בשום אפשרות של לראות חרדים בצבא, בניגוד, כן, קוראים לו הפלג הירושלמי, בניגוד לאחרים בחברה החרדית שאומרים שכן צריך לבחון אפשרויות של שילוב חרדים בצבא במסגרת כזו או אחרת, הם לא מעוניינים בשום מצב, בשום אפשרות כזו של חרדים בצבא, בשום צורה. לפעמים, אבל אתה מסתכל... ואגב, הם מוצאים משותף עם חברים שלהם, אנשים שמגדירים את עצמם חילונים, ליברלים, שמאלנים וכאלה, שגם הם לא רוצים לראות חרדים בצבא, רק שהם אומרים את זה במילים אחרות, הם בסוף... הם מוצאים שפה משותפת על אנשים שעושים הכל כדי לתקוע מקלות בכך שחרדים לא יתגייסו לצבא. יש מספיק קבוצות כאלה. אני לא מדבר עוד על סרבני מצפון והקבוצות האלה. בסדר, אבל זה לא, אתה יודע, זה בודדים. פה אנחנו מדברים על... אלה גם בודדים. אם אנחנו מסתכלים על החברה החרדית, הם מתוך החברה... לא, אבל החרדים שלא מתגייסים הם לא בודדים. לא, בסדר, אבל אתה מדבר על המפגינים. על המפגינים, הקבוצה המפגינה מתוך החברה החרדית הם אולי 5% ביום טוב. והכמות המאוד מאוד קטנה, כמה עשרות בודדות של אנשים של חרדים שכן באו להתגייס, למרות הצווים שמורים להם לבוא להתגייס. אתה יודע, בסך הכל אנחנו מדברים קבוצה... אני מדבר גם על אלה שמפגינים, אבל גם על אלה שכן באו להתגייס. מדובר בכמה בודדים. לא כל המחזור. בשלב הזה אין שום סיבה שאדם חרדי יבוא להתגייס לצבא. אין, לא, לא נעשה שום... ובכל זאת יש כמה שבאו. בסדר, זו בחירה שלהם, אין לי שום בעיה איתם, אני רק אומר. אין, לא נעשה משהו משמעותי, לא נעשה צעד משמעותי מצד הצבא, מצד רשויות המדינה, שיגרום לכך שחרדי יוכל, שאבא חרדי יוכל לשלוח את הבן שלו בשקט, לך תתגייס, או לא יודע מה, או משהו כזה. ולכן כרגע... איזה צעד משמעותי אתה רוצה שיעשו חוץ מלגייס אותם? אתה יודע, זה הדבר המשמעותי היחידי שאפשר לעשות, ואנחנו בזמנים של מלחמה. מה אתה רוצה שיעשו? איזה צעדים משמעותיים? הצעד המשמעותי הוא שיפתחו, יכשירו יחידות שמותמות להם באופן מלא. ואגב, במקומות שבהם, כן, אגב, אני דיברתי בשבת האחרונה עם חייל לוחם בפלוגת חץ, חרדים צנחנים, בצנחנים. הוא מספר לי שהמחזור הנוכחי הוא כולל 40 חרדים שהתגייסו לשם. הוא אומר לי שהמחזור הבא שנפתח אוטוטו כולל 80 חרדים שבאים להתגייס למסלול הזה, ככה הוא מספר. אני צריך לבדוק את זה. לאט לאט אולי נגיע ל-400,000. אני לא חושב שאנחנו נגיע לשם, ל-400,000. אני כן חושב שבמידה ויעשו הצעדים הדרושים כדי שחרדים יוכלו להגיע לשם, ואגב, בעניין הזה אני רוצה לקחת אותך רגע למשהו, אתר צהל פרסם בשבוע שעבר, ואנחנו דיברנו על זה בתוכניות שלנו הרבה, על כך שעשרות חרדים בחרו להתחיל שירות מילואים פעיל, הם עשו את מה שנקרא שלב ב', ו...
כן, אנחנו רואים שחרדים שהם לא נמצאים בגיל הגיוס הרגיל, אחרי חתונה או בשלב אחר בחיים, הם מתגייסים בהמוניהם, הם מגיעים להם, הם מוצאים להם מסגרות הרבה יותר מותאמות. ואני רוצה לומר דווקא בעניין הזה, שיש איזושהי התעקשות דווקא על הקטע של הסדיר, ואפשר להבין את זה מבחינת הצדק, כן, אני כולם מתגייסים סדיר, 3 שנים, אבל מבחינת היעילות שלהם, אגב, אתר צהל מפרסם עד כמה הם מאוד יעילים, כי הם מגיעים כבר עם כל מיני מקצועות שהם טובים בהם, והם מגיעים לשירות מילואים פעיל מאוד מאוד משמעותי, כלוחמים ובכל שדה אפשרי בצבא. ואני חושב שהצבא צריך להפוך את העניין הזה של שלב ב' לדגל. אם רוצים באמת לשלב חרדים ולראות יותר חרדים בצבא, להשקיע בזה את מרב המאמצים, כי לדעתי, ועוד פעם, אני אומר את זה מההיכרות שלי, יש שם פוטנציאל מאוד גדול. אוקיי, אבל זה לא סותר את לא, לא אמרתי שזה סותר, אני אומר שיש איזושהי התעקשות רק על לדבר ולעסוק בעניין הזה, להשקיע בזה. היא בגלל השוויון, ההתעקשות היא בגלל... כן, אבל אין שוויון, כי אם היה שוויון, אז קודם כל צהל היה צריך להיות שווה, ואין שום, אי אפשר להשוות בין לוחם שמסכן את החיים שלו בעזה, לאחרים שנייה, ללוחם גלי צהל, ואי אפשר להשוות, ואי אפשר לדבר על שוויון כשלא מגייסים ערבים לצבא, ואפילו לא קוראים להם לצו ראשון, ואי אפשר לדבר על שוויון כשיש אוכלוסיות שלמות במדינה שנייה. זה לא סיפור אחר, זה לא סיפור אחר. אם יש שוויון, זה לא סיפור אחר. בסדר, זה אותו סיפור. צריך להיות דבר כזה, שתהיה, יהיו, כל מישהו בן 18, זה לא משנה בכלל במה הוא מאמין, ועד כמה הוא חרדי, ועד כמה הוא ערבי. כל מישהו שבן 18 וחי במדינה הזאת, צריך להגיע למקום מרובה דלתות, אוקיי? שיש דלת אחת שירות צבאי, דלת אחת שירות אזרחי, דלת אחרת שאולי פטור ל... יכולים להסכים. ונגמר הסיפור. פה אנחנו יכולים להסכים. זה לא משנה אם הוא ערבי או לא ערבי, או חרדי או לא חרדי. מצוין, אבל אי אפשר לדבר על שוויון בנטל כשאין באמת דבר כזה. וצריך לומר את האמת. שוויון בנטל, הכוונה שכל בן 18... אי אפשר להשוות בין לוחם חוד שמסכם את החיים שלו בעזה, לבין ג'ובניק בגלי צהל, או בדובר צהל, או אפילו ב-8200, או לא יודע, בכל מיני מקומות אחרים, שהוא לא באמת ממלא תפקיד שהוא שווה ערך לחבר שלו, לבן גילו שנמצא עכשיו בעזה. וזה עוד לפני שמכניסים... בסדר, לא כולם יעשו אותו דבר, אבל כולם צריכים שמכניסים, לעשות משהו. וזה עוד לפני שמכניסים את כמויות המשתמטים הגדולות, שלא מדברים עליהם, בציבור שאינו חרדי ואינו דתי, וזה קהל מאוד גדול, קהל מאוד מאוד גדול, ואני מדבר עם אנשים שמכירים מספרים, אני לאחרונה ראיינתי את האלוף יצחק בריק, שהביא לי מספרים מתוך היכרות מעמיקה שלו, הוא טוען בכלל שהכמות המשתמטים שאינם חרדים, היא הרבה יותר גדולה מכמות המשתמטים החרדים. אז לכן אני אומר שוב, אתה לא צריך להצביע על מגזרים אחרים ולהגיד אנחנו בסדר. אי אפשר לנופף בדגל השוויון רק כלפי חרדים. אנחנו מדברים על שוויון, אז או שלא נדבר על שוויון, ובעיניי זה בסדר, כי אין שוויון, או שנדבר על זה, ההצעה מקובלת. אז בשביל זה, אתה ממשיך להתווכח. בוא נמשיך. כן, בבקשה. אני רוצה להראות לך קטע מעניין של האלוף במילואים יאיר גולן, שהיה סגן הרמטכ"ל, והיום הוא יושב ראש מפלגת הדמוקרטים. הוא כביכול מנהיג השמאל כיום האולטימטיבי, מה שנשאר מהשמאל. כן, לא כביכול, הוא מנהיג השמאל, ותראה את הדברים שלו. אני חושב שמה שהיה צריך לומר בצורה מאוד מאוד ברורה, אחד, שני מהלכים מאוד פשוטים. האחד, אין מוסדות חינוך, מדינת ישראל לא תתקצב מוסד חינוכי שלא מלמד לימודי ליבה, כולל לימודי דמוקרטיה. זה אחד. שתיים, צעיר חרדי שלא רוצה להתגייס, לא מקבל שקל מהמדינה. בהמשך, למה לא מדינת ישראל לא פתחה בתוכניות שמעודדות א' גיוס לצבא, שתיים, מעודדות יציאה בשאלה. איך אנחנו יכולים לפתוח את זה אם אנחנו לא יכולים לבטל אפילו טלפונים ניידים קשרים שלהם? אז בשביל זה צריך להחליף את השלטון. בשביל זה קהל הצופים שלנו עכשיו צריך להבין שצריך שמי שצריך להוביל את מדינת ישראל זה מי שדוגל בשוויון ובביטחון. אוקיי, אולי צריכים... אוקיי, בסדר. אתה מזדהה עם הדברים שלו? כן, אני חייב להגיד לך שמדי פעם, אתה יודע, כל איזה רבעון אתה מביא את יאיר גולן, או מישהו מביא את יאיר גולן, ואנחנו כולנו צריכים להזדעזע מדברים שהוא אומר. אז מה הוא אמר בסך הכל? אני מזועזע וזה. אז אני בכלל לא מזועזע, מה הוא אמר בסך הכל? אתה לא מזועזע כי מבחינתך, מנהיג השמאל, מנהיג המחנה הזה שדוגל בפלורליזם ודמוקרטיה ולא יודע מה, הוא רוצה לשלוח אותנו למחנות לחינוך מחדש, להוציא אותנו, להסיר מאיתנו את הכיפה. הוא
אמר הרבה דברים, כן. אוקיי, יכול, לא, לא מבין איפה הוא יושב באיזשהו חדר מוזר, אבל הוא אמר הרבה דברים. הוא אמר מוסדות חינוכיים שילמדו ליבה ודמוקרטיה, רק הם יתוקצבו על ידי המדינה. זה מקובל עליך? בוודאי, מה זאת אומרת? אז אני חושב, אני חושב שזו ללמוד. בושה וחרפה. אז, אוקיי. בושה וחרפה. אז אני חושב שזה מצוין. צעיר חרדי שלא מתגייס, לא יקבל. כן, מי שלא לא נותן, לא מקבל, תודה, לא ייתנו. לא יקבלו, מה יותר פשוט הגיוני, מוסרי, עם מצפון מהדבר שמאל, הזה. זה שמאל, כן? זה סוציאליזם, זה שמאל, זה ליברליזם, נותן, זה פלורליזם, מי, זה כל הדבר מי הזה. מי שלא נותן, אוקיי, לא מקבל, כן, אני תוכניות, לא... למה בצבא, אתה יודע, מה שראינו מקודם, על האלה שאתה קורא להם פלג קיצוני, שהולכים לבקום ולמקומות וצועקים כל מיני שואה ואושוויץ וזה. אני חושב, אתה יודע, אין לי שום דבר נגדם, אני חושב שאנשים הם בסך הכל קורבנות. של מה הוא קורבן הבחור הזה? הוא קורבן של חוסר חינוך. שאני אוריד את הכיפה ושאני אחזור בשאלה? הוא קורבן שאני אהיה כמוך? שניאור, תקשיב, הוא קורבן של חוסר חינוך. ולכן מה? ולכן הרעיונות של להכניס לתוך תוכנית הלימודים של כל המדינה, שהערך של צהל, ערך של שירות למדינה, ערך של נתינה, זה ערכים מצוינים. הרי הוא קורבן של בורות, של חוסר הבנה. ומה לגבי תוכנית חזרה בשאלה? והוא אמר בסוף, חזרה בשאלה, עכשיו, אני, לשתי מילים האלה, יכול להיות שגם, מה זה תוכניות חזרה בשאלה? אני לא מצליח להבין למה הוא מתכוון כל כך, אבל מה שאני פשוט, כן... לא, לא, אבל נסביר לך, אם יכול... אתה לא מבין, אני אסביר לך. לי... הוא רוצה שאני אהיה חילוני, ליברל, דמוקרט כמוהו, לא. שנראה כמוהו וגם אצביע לו. אז אתה יודע מה, אז אני אגיד לך משהו כזה, אני חושב שכל בן אדם במדינה, עוד כמו שאמרתי לך עם הגיוס, אנחנו צריכים שלכל בן אדם במדינה שחי פה, תהיה אפשרויות להיות מה שהוא ולכן בוחר, צריך לפתוח מה שהוא תוכניות. בוחר, מה שהוא בוחר להיות טוב, ומה תראה. שהוא בוחר לעשות. כי אם אנחנו רוצים להיות מדינה מערבית וליברלית, אז החופש שלך ושל הילדים שלך, לראות מה קורה בעולם ולראות מה קורה במדינה, צריך להיות, החופש הזה צריך להגיע גם אליכם. אני רוצה לומר לך משהו, אדמור. העיניים שלכם ייפקחו. עד לפני שראיתי את יאיר, עד לפני הקטע הזה הייתי מזועזע מיאיר גולן, עכשיו אני מזועזע ממך. אני בהלם לראות, אני בהלם לראות שאדם כמוך באמת ככה מצדיק ומאמץ את הגישה כל כך מיליטנטית, עזויה, קיצונית, ופשוט לא, אני לא מדבר, לא דמוקרטית, לא ליברלית בשום צורה, לא דמוקרטית בשום צורה, זה לא להיות אפשרויות, לא, לא. הבן אדם הזה, רוצה במילים פשוטות מאוד, או שאתה תהיה חילוני כמוני, שמאלן, לא. ליברל. כן, זה, לא. אלה בדיוק המילים שלו. אני משוכנע שהוא רוצה. לא לזה התכוון. אז אתה משוכנע, אתה מנסה לסנגר ולאמץ, לא, ממש אני, לכאילו הבן אדם, אני הייתי בטוח שלפחות תסתייג ממשהו, לא, אתה לא, מאמץ לא, לגמרי אולין את התוכנית הרדיקלית שלו, הקיצונית שלו, שהיא הכי לא רחוקה מליברליזם, הכי לא. רחוקה מפלורליזם, הכי כופה, הכי לא, נגד לא סוציאליזם, זכויות בסיסיות של אזרח במדינה, זה רק אם הוא ממלא את כל לא, אף אחד אלה, לא יכריח זה בדיוק מה שאתה לא אמרת וזה חרדי. מה שהוא לא, אמר. אני רק אומר לפקוח לא, את העיניים לא, לכולם, לא נכון. שכולם ילמדו לא אותו נכון. דבר, ושלכולם תהיה אני, חופש אני בחירה. אני חושב שהעמדה הזאת שלו ושאתה אימצת, היא עמדה קיצונית, היא עמדה שצריך להוקיע אותה, היא עמדה שאני מקווה מאוד עם ישראל כולו ידחה אותה על הסף. אתה יודע, אני אענה לך. ואני חושב שגם זה מצביע, שנייה, לסיום. אני אענה לך בסרטון אחר. שנייה, אני חושב שזה גם מצביע על פרפורי הגסיסה של המחנה הזה, של האנשים כמו יאיר. הוא על 10 מנדטים. הוא על 10 מנדטים של כל השמאל, כל מה שנותר ממנו. למה זה? כרגע הבחירות עוד לא התקיימו. המגמה הדמוגרפית מצביעה על כך שהדבר הזה הולך להיכחד בשנים הקרובות, בעזרת השם. והיום אני גם שמח ומבין למה הדבר הזה נכחד. אני אענה לך בסרטון אחר שהיה של מכון ארטמן, של דוב אלבוים, שאומר מדבר ממש, אני חושב, על העניינים okay. האלה ועל החרדים. בוא נראה. החברה החרדית הוציאה את עצמה השנה מכלל ישראל. אני אומר פה דברים חריפים, חריפים שבשרי סומר כשאני אומר אותם. אם היה לי את הסמכות, הייתי מנדה את ההנהגה החרדית והפוליטית מכלל ישראל. כי בעצם מה שקרה והתברר פה בשנה הזו האחרונה, שיש לנו לכאורה אחים, לכאורה שותפים, לכאורה חלק מהעם שלנו, שבעצם התרגלו במשך עשרות שנים בעיקר לקחת ובעיקר לא לתת. הכל.
הכל מתחבר להכל, ואני חושב שהוא אמר את הדברים שאני כבר אומר לך כמה פעמים, שאני חושב שהרבה מאוד... אז הוא אמר, אז דוב אלבוים אמר. הרבה מאוד... לא, הוא ניסח את זה גרוע מאוד, ואני רוצה לומר לך, הוא אומר שהוא פעם ראשונה אומר את זה. אתה... בהתפלפלות, אתה יודע, למדתם אצלכם בחיידר, צריך לשמוע גם, לא רק לדבר. שכל הבורות והאי-גיוס וכל... הדג מסריח מהראש, זה המפלגות החרדיות, זה המנהיגים של המפלגות החרדיות, שהם לא רק שהם לא משתנים, כי זה אותם דרי, גפני, גולדקנופ וכו', לא רק שהם לא משתנים, הם גם מנותקים לחלוטין מהציבור. ויכול להיות שהרבה פעמים אתה רואה בציבור החרדי פתיחות ורצון, אתה יודע, כן ללכת לצבא וכן ללמוד ליבה וכו', אבל המנהיגות החרדית שומרת מהטעמים האינטרסנטיים פופוליזם שלהם, היא שומרת את החרדים, את הקבוצה הזאת, סגורה, בבועה, מנותקת מהישראליות, ואז אנחנו רואים כל מיני, כל דבר שאתה קורא להם, פלא קיצוני, אנשים שזה, שמפגינים וזה, הכל כתוצאה מהנהגה של המפלגות החרדיות. אוקיי, אני... החרדים הם לא אנשים רעים. אז קודם כל, אתם, קודם כל, ההנהגה החרדית... קודם כל, אתה, אלבוים ויאיר גולן, שונאים חרדים כחרדים, ואתם משתמשים... אז בשלום, הנה, אני אוהב אותך, אתה חרדי. לא, בגלל שאתם לא רוצים, בגלל שזה לא פוליטיקלי קורקט לומר את זה, אז אתם משתדלים, אגב, במקרה הזה... תדבר עניינית, מה שונים? במקרה של יאיר גולן, אגב, הוא לא מדבר על ההנהגה החרדית. פה הוא שכח משום מה לומר את זה. אני חושב שהחרדים שאני מכיר, מרבית החרדים שאני מכיר, הם הרבה יותר ליברליים, הרבה יותר ידענים, שנייה, הרבה יותר ליברליים, הרבה יותר ידענים, הרבה יותר פלורליסטים, באמת אבל, ודמוקרטים, מכל היאיר גולנים למיניהם, והדוב אלבוים למיניהם, שאגב הוא שונא חרדים ישן, לא חדש, הוא אומר את זה כבר 20 שנה, והם כל פעם מקצינים את זה. למה שונא חרדים? למה אתה משתמש במילה הזאת? כי אותם אנשים, כי יאיר גולן ודוב אלבוים, הם אנשים שעושה להם רע לראות אדם חרדי. זה עושה להם אלרגיה. להפך, הם מדברים מאהבה. אז אני אומר לך, כן, דוב אלבוים מדבר מאהבה. ברור, גם יאיר גולן אוהב מאוד חרדים. שניהם אוהבים חרדים, ושמע, זה... בשורות טובות מעולם הקולנוע. שניאור, הגיע סרט חרדי לקולנוע, זאת אומרת, לקולנוע רגיל, שהוא נקרא נקמה יהודית 6. אני לא שמעתי על נקמה יהודית 1, 2, 3, 4, 5, אולי אתה כן שמעת. אני גדלתי על זה. באמת? אוקיי, אז תספר מה הולך שם, אם אתה רוצה. זאת אומרת, אני חושב שזה בשורות נהדרות. זה חלק מחיבור של חרדים וחילוניים, שלא יצא לנו לראות אחד את השני, אתה יודע, בחיי היום יום, ופתאום סרט, אני לא יודע מה זה אומר סרט חרדי כל כך, אבל פעם ראשונה שמגיע לקולנוע לסינימה סיטי, הוא יוקרן שם, והוא מדבר גם על, הוא מדבר על הצבא, הוא מדבר על 7 באוקטובר, וזה יכול להיות, אתה יודע, יכול להיות חיבור מעניין, אתה יכול להיות שתלך לסרט קולנוע, לכבוד יום האהבה. אין לי בעיה, אני מוכן לסגור על סרט קולנוע, בתנאי שאתה בא איתי לשיעור תורה בבית כנסת. אתה מוכן? תלוי על מה. מה זאת אומרת? סתם שיעור? אני לא שאלתי אותך, שיעור תורה. אוקיי. אתה רגע, מוכן מה לבוא? הסרט? אתה מוכן לבוא? כן, למה לא? אוקיי. אין לי משהו נגד ללמוד תורה. מעולה. על מה הסרט? מה... האמת שהסרט הזה אני לא מכיר, אבל באופן כללי אני מכיר את יהודה גרובס, שהוא אמן מעולה, הוא יצר טוב, ואנחנו גם יש לנו קשר. והוא בחור מאוד רציני, מוכשר, מקצועי, שהביא הרבה סרטים חרדים יפים לעולם. אגב, הבנתי שזה לא מופיעים שם חרדים. זאת אומרת, הסרט חרדי זה לא אומר שמופיעים שם חרדים, אלא שהעלילה... רוב הסרטים החרדים לא, זה לא משהו שמחייב... אלא שהשפה שם היא שפה נקייה, וש... נכון, עומד בקריטריונים. ושאין נשים וכל מיני דברים כאלה. לא, כן, בדיוק, ואני חושב שהסרטים שלו הם סרטים מצוינים, סרטים ערכיים, סרטים גם מאוד מעניינים, ואני חושב שכולם יכולים למצוא עניין ב... סרטים שלו, אז הנה קידמנו את, את הנקמה היהודית 6 שמופיע בקולנוע בימים אלו, כל מי שרוצה, וזה כמובן מדבר על 7 באוקטובר, שעוד מעט אנחנו כבר מציינים שנה ליום המר והנמהר הזה. לגמרי. ואנחנו כמובן נצטרך עוד פעם לנסות לחזור למצב שהיינו בו ב-7 באוקטובר, בימים שלאחר מכן, במובן הזה שהבנו יותר כמה משותף יש בינינו, ולא כמה מפריד כמו שנאלצנו לשמוע בדקות האחרונות. שניאור, תודה רבה. עד כאן יהודי ודמוקרטי. תודה רבה לכם, לצופים, לצופות. תודה מיוחדת לשותפים ולשותפות שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם, ומילה אחת למקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופות והחטופים עכשיו. תודה רבה. תודה.